כן, בואו נראה את השאלה הבאה. נתון לנו ש-A, B, C, D זו מקבילית. כמו כן, נתון ש-AH זה מקביל ל-CF ו-BE מקביל ל-DG. צריך להוכיח שפה, המרובע הזה, הוא מקבילית. AK, CL מקבילית. איך נוכיח את זה? כדי להוכיח שמרובע הוא מקבילית, אנחנו צריכים להוכיח שיש לו זוג צלעות נגדיות שוות ומקבילות, או להוכיח שכל זוג צלעות הן שוות או מקבילות. כן? במקרה הזה אני נלך לפי המשפט הראשון, אני אוכיח שיש לו זוג צלעות נגדיות שוות ומקבילות. זו AK ו-LC שוות ומקבילות. אם הוכחתי את זה שהם גם זוג נגדיות, גם שוות וגם מקבילות, הוכחתי שהמרובע הזה הוא מקבילי. אז אני רוצה להראות קודם כל למה AK מקביל ל-LC. נתון לנו ש-AH מקביל ל-FC. AH מקביל ל-FC. LC הוא חלק מ-FC. ו-AK הוא חלק מזה, כן? מ-AH. אז אם כל זה מקביל לכל זה, אז בוודאי שחלק ממנו, שקטע ממנו, מקביל לקטע מפה. כן? כל נקודה פה, כל נקודה בקו הזה, היא מקבילה לקו הזה, וזה לא משנה איפה נמצאת. כל עוד היא נמצאת על הקו הזה, היא מקבילה לכל נקודה בקו הזה. לכן הקטע הזה מקביל לזה, בגלל שכל זה מקביל לכל זה. אוקיי, אז זה ההסבר למה הקטעים האלה מקבילים. זה מקביל לזה. עכשיו נוכיח שהם גם שווים. איך אני אעשה את זה? אני אעשה את זה בעזרת חפיפת משולשים. את המשולש הקטן הזה, GLC ו-AKE. זה שווה לזה. חופף לזה. אם הם חופפים, אז הצלע הזו תהיה שווה לצלע הזו, ואז הוכחנו את מה שאנחנו רוצים. אז איך אנחנו עושים את זה? בואו נסתכל. תסתכלו, זווית C, פה, כל כולה, היא שווה לזווית A, לכל הזווית הזו. אם היא שווה לכל הזווית הזו, כן, אז זו וזו שוות. עכשיו אני רוצה להראות מצד שני לגבי הזווית הזו. שימו לב, FCH, כתבתי את זה למטה, זו הזווית הזו, FCH או D, FCD, כל הזווית הזו שווה לכל הזווית הזו. למה? AF CH הוא מקבילית, זה מקבילית, כי נתון לנו שזה מקביל לזה וזה מקביל לזה, אז כל זה מקבילית, ואלה זוויות נגדיות במקבילית AFCH פה. הזווית הזו שווה לזווית הזו. אז אם כל זה, אני קראתי לזה אלפא, C ו-A הם שוות ביניהן וכל אחת מהן שווה לאלפא, והזווית שהראיתי עכשיו, זו היא בטא, וגם זו בטא, כי הן זוויות נגדיות במקבילית הזו. אז כמה שווה זווית C1? זווית C1 שווה כל זה, אלפא, פחות בטא, פחות הזווית הזו. זווית C1 שווה אלפא מינוס בטא. כל זה, פחות הזווית הזו. זווית A1, למה היא שווה? היא שווה לכל זה, אלפא, כמו שאמרנו קודם, פחות הזווית הזו, בטא. הזווית A1 שווה אלפא מינוס בטא, וזווית C1 שווה אלפא מינוס בטא. מכאן נובע זווית A1 שווה לזווית C1. הנה, רשמתי את זה פה, באותיות, כמו שאתם רוצים לכתוב. אני רק מסביר את זה בעל פה, יותר נוח להראות את זה ולא להשתמש יותר מדי באותיות. אבל מה שצריך לכתוב, כתבתי. כן, עכשיו לגבי זווית, אני הולך להוכיח זווית E1 שווה לזווית
C1, כן? E1 שווה לזווית C1. למה? בואו נראה. אנחנו מסתכלים על המרובע הזה, B, E, D, G, B, E, D, G, כל זה. זה גם מקבילית. ולמה זה מקבילית? קודם כל נתון לנו שזה מקביל לזה. וגם אנחנו יודעים שזה מקביל לזה. מעצם הנתון שכל זה מקבילית, A, B, C, D מקבילית, אז גם זה מקביל לזה, וזה מקביל לזה, אז כל זה מקבילית. והזוויות הנגדיות של המקבילית הזו זה E2 ו-G2. G2 ו-E2 הם זוויות נגדיות במקבילית הזו. אז הן שוות ביניהן. נכון? בואו נקרא להן X, נניח. שוות ביניהן. כמה שווה זווית E1? זוויות סמוכות. 180 פחות הזווית הזו. 180 פחות X, נקרא לזה, שישמע טוב. זווית E1 שווה 180 פחות X. כמה שווה זווית G1? 180 פחות הזווית הזו, שגם קראנו לה X. 180 פחות X. אז הנה הוכחנו ש-G1 שווה E1. G1 שווה E1. C1 שווה A1. אז יש לנו שתי זוויות. בואו נוכיח ש-GC שווה AE, ואז נוכיח שהמשולשים האלה חופפים על סמך משפט זווית, צלע, זווית. למה GC שווה ל-AE? ככה, BC שווה ל-AD. למה? צלעות נגדיות במקבילית ABCD. כמו כן, BG שווה ל-DE. למה? צלעות נגדיות במקבילית הזו. BG, DE. אוקיי? אז אם כל זה שווה לכל זה, והקטע הזה שווה לקטע הזה, אז ברור שמה שנשאר, היתרה, גם שווה. היתרה הזו שווה ליתרה הזו. כאילו, אם היינו קוראים לזה Y, אז גם זה היה Y. ואם היינו קוראים לזה X, אז גם זה X. כי צלעות נגדיות שוות. אז לחלק הזה היינו קוראים Y מינוס X. וגם פה, לחלק הזה היינו קוראים Y, כל זה, מינוס X, מינוס הביטוי הזה. ובסך הכל קיבלנו ש-AE שווה ל-GC, לכן המשולש הזה, הקטן, חופף למשולש הזה, על סמך המשפט זווית, צלע, זווית. זווית, צלע, זווית. אז, אם המשולש הזה חופף למשולש הזה, אז AK שווה ל-LC. למה? צלעות שוות במשולשים חופפים. צלעות שוות במשולשים חופפים. וכבר הוכחנו בהתחלה שהם מקבילים, AK מקביל ל-LC, וגם עכשיו הוכחנו שהם שווים, אז מכאן נובע ש-AK, CL, זו מקבילית. למה? זוג צלעות נגדיות שוות ומקבילות. זוג צלעות נגדיות שוות ומקבילות. אז, כמו שאתם רואים, גם כתבתי לכם את הפתרון, בתצלומים למטה, בצורה מסודרת, יכולים לעיין, מה שנתתי עכשיו זה הסבר בעל פה, פה זה הסבר כתוב, זה הכל. אתם מוזמנים, אתם מוזמנים להשאיר לי שאלות בתגובות למטה, לכתוב לי שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אשמח לענות. כמו כן, מי שצופה בסרטון הזה והוא לא באתר שלי, מוזמן להיכנס לאתר, לצפות בפתרונות שיש בה לכל השאלות, ולהשאיר שאלות לפתרון. דבר שני שהייתי מבקש מכם, אנא שתפו את החברים שלכם, תעשו לייק בעדה פייסבוק, שתפו את החברים, אני בסך הכל עושה את זה בשמחה ללא תמורה, ואשמח מאוד אם תפרסמו את האתר הזה. אז להתראות וכל טוב. ביי.